היה קורא בתורה והגיע זמן המקרא, אם כיוון ליבו יצא בפרקים. אתה רוצה קפה? איזה קפה? אני מכין נס. נס או שחור? נס. יאללה, נו, תעשה. תגיד הרב, נו. מה יש היום? מה יש היום בערב? היום זה כ"ד בטבת. היום זה יום ההסתלקות של האדמו"ר הזקן. מה, אתה לא יודע מה יש היום בערב? יום האדמו"ר הזקן, נשמה חדשה שירדה לעולם, הצליחה להכניס את הטוב של חודש טבת, את הטוב האמיתי בתוך כ"ד ספרי התורה. יש כ"ד ספרים, אז חלק מהדברים בתורה רשומים כדברים טובים גלויים, חלק רשומים כדברים שהם רעים. והרבי הזקן, חודש טבת מלשון טוב, נשמה חדשה הצליח לבאר את הפנימיות של כל כ"ד הספרים ולהראות לנו את הטוב הגלוי שקיים בהם. אתה יודע, זה אדמו"ר הזקן. נו, אבל איפה הקפה, רפי? התייבשתי. הנה, אני מכין כבר לרב, תן לה מים נרתח. נס או שחור? נס, כמובן שנס. טוב, תעשה.